נשאר כאן אנשים שיש לא מכיר ואין אפילו בית שיזכיר ואם את נוסעת לאן את נוסעת הנצח הוא רק אפר לאן את נוסעת? לאן את נוסעת? שנים וכלום עוד לא נמחק תראו, אמרנו קודם שזו הופעת יום הולדת שלי והחלטתי, לכבוד הופעת יום הולדת שלי, לעשות לעצמי מתנת יום הולדת וחשבתי מה מאוד הייתי רוצה. הייתי מאוד רוצה לשיר שירים של אנשים שאני... של מישהו ספציפי מאוד מיוחד ש, שגדלתי על המוזיקה שלו. ש, שבשבילי זה אני זוכר שהייתי ממש קטן, על 8-9, הייתי מנגן שירים שלו בחדר על, על מתקה של טניס. הייתי עושה כאילו זה גיטרה. והייתי מתבייש שיתפסו אותי. כי זה היה מביך, אבל הייתי עושה את זה כל הזמן. ואחר כך גדלתי וניגנתי והייתי... רציתי להיות מוזיקאי ומשכתי להקשיב לשירים האלה, וזה מאוד מאוד השפיע על הצליל שלי ועל החיים שלי באופן כללי ועל מי שאני ועל המוזיקה שלי. ואז אמרתי, וואו, איזה מדהים זה יהיה אם, אם אני אוכל לשיר עם מישהו כזה בהופעה הזאת, ביום הולדת שלי. והתקשרתי. זה היה מאוד מאוד נחמד. והסגיר אותי אליו הביתה, ושבתי ודיברנו, בעצם אף פעם לא דיברנו קודם. ובשבילי זה היה רגע ממש מדהים. גם לדבר איתו, גם לראות איפה הוא כותב, ולשמוע סיפורים. ושאלתי אותו אם הוא מסכים לבוא ולהתארח בהופעה שלי. חשבתי שאני אעשה לכם הופעה. אני יודע. במקום להגיד, הופעה זה הכי טוב לא. איפה בין. אז גבירותיי ורבותיי, אני מנסה להישמע קול בקול שלי ולא לראות מדי, אבל... זה רגע מיוחד בשבילי. קבלו בהמון המון אהבה את יהודה פוליקר. תפילתנו הישנה
לא יחכים בתחנה. ואם את נוסעת, לאן את נוסעת, הנצח הוא רק אפשר. בדרכי